בפרשת חוקת אנחנו קוראים, אז ישיר ישראל את השירה הזאת, עלי באר אנולה. כלומר, בני ישראל שרים שירה חדשה לכבוד הבאר שמשקה אותם בכל יום מים. שאלה הרחיים הקדוש, למה לא אמרו שירה גם על המן? בכל יום יורד להם מן מן השמיים. נס יותר גדול מאשר המים, אותה אבן שמלווה אותה, נס מאוד גדול, אבל עדיין. וכל הפרשה הזאת שהתורה מספרת על השירה היא למעשה צריכה ביור רב. לכן חייבים לומר שהפשט הוא שהשירה לא הייתה על המים של הבאר, אלא על תופעה אחרת שהתגלתה כאן. על כן יאמר בספר מלחמות השם את והב בסופה ואת הנחלים ארנון. אומרה של חניה זו וניסים שנעשו בה יאמר בספר מלחמות השם. כמשמספרים ניסים שנעשו לאבותינו יספרו את והב, כלומר את אשר יהב להם, והרבה ניסים בים סוף. ואת הנחלים ארנון כשם שמספרים בניסי ים סוף, כך יש לספר בניסי נחל ארנון, שאף כאן נעשו ניסים גדולים. ומהם הניסים? עד כאן ציטוט מלשונו של רש"י. כלומר, רש"י מספר ששני ניסים גדולים בתוך אלפי אלפי ניסים שהיו, האחד קריאת ים סוף וטביעת המצרים בים כידוע לכולנו, אבל דבר נוסף, בנחל ארנון, ממש בטרם כניסתם לארץ ישראל, נעשו שם גם כן ניסים מאוד גדולים. מה הם אותם ניסים? אומרים חז"ל במדרש רבה בפרשה שלנו, פרשת חוקת, ורש"י מביא את כל דברי חז"ל במדרש. כשבאים מהמדבר המזרחי, הרי בני ישראל הגיעו למדבר המזרחי, ולכן הם רצו להיכנס בתחילה מאדום, מואב, עמון, כל הצד המזרחי, והם נאלצו להצפין לכיוון סיחון ואוק. אותה דרך עוברת דרך ואדי, דרך גיא, עמוק וצר. עד כדי כך שאדם שעומד בצד אחד של הוואדי, של הגיא, יכול לדבר עם חברו שעומד בצד השני. הר מול הר, קרוב מאוד, צר מאוד, גבוה מאוד. החליטו האמוריים לשים שם מערב. כשעם ישראל ייכנס אל תוך אותו גיא, הם יזרקו אבנים, סלעים גדולים מאוד, מתוך מערות שנמצאות בקירות הוואדי, הגיא, יחסמו אותם קדימה ואחורה, אשר לא יוכלו לברוח קדימה ולא לסגת אחורה, ולאחר מכן יתחילו להריש אותם במה שקוראים הרשה ארטילרית. סלעים, אבנים, חיצים, הכל מלמעלה, עד שישמידו אותם טוטלית. זהו מערב למופת. מה עשה הקדוש ברוך הוא? הקדוש ברוך הוא קירב את ההרים זה לזה, את הדפנות זו לזו, והבליטות של צד אחד, הסלעים הבולטים בצד אחד, נכנסו בדיוק למערות של הצד השני, ומאחו את כל האמוריים בפנים. זהו, נגמר הסיפור. כולם מתו שם עד אחד בהם. ואז אומר המדרש, שאל הקדוש ברוך הוא, מי מודיע הניסים הללו בניי? איך כלל ישראל ידעו עד כמה הקדוש ברוך הוא אוהב אותם, שומע אותם? משל אומר, נתת פת לתינוק, הודה לאמו. יש פתגם מפורסם
שמביא אותו גם במדרש, הפירוש ככה, אם נותנים צדקה לעני, כמובן, כמובן, עדיף לתת בסתר, לא לבייש אותו. מתן בסתר, הדרגה הגבוהה ביותר בצדקה. אבל אם נותנים לילד ממתק, בדיוק ההפך. כתוב בגמרא, תשאיר לו את זה קצת שוקולד על השפתיים, משהו ככה שאימא שלו תשאל אותו, מי איתך השוקולד? או, דוד פלוני, דוד משה. הוא, סימן שהוא אוהב אותך, הוא אוהב אותנו, את המשפחה, זה מרבה אחווה ואחווה בתוך עם ישראל. אהבה, אחווה, רעות. לכן, הנותן, אומרים חז"ל, פת לתינוק, תודיע לאמו בצורה כלשהי עקיפה שעשית את זה. גם כאן. הקדוש ברוך הוא רוצה להראות לעם ישראל כמה הוא אוהב אותם. הנביא הלא אומר, אהבתי אתכם, אמר השם. ואהב את יעקב ואת עשיו שנאתי. נו, אז איך ידעו? אז אומר המדרש, ציווה הקדוש ברוך הוא לבאר שתרד לתוך הנחל. והיא תעבור דרך המערות. אותה באר עברה, נכנסה ממערה למערה, כמובן בצורה ניסית לחלוטין. וכל הגוויות נשאבו אל תוך הבאר הזאת. וכשהגיעה הבאר הזאת למחנה ישראל, ובני ישראל באו כל בוקר לשאוב מים, פתאום רואים גופות, עברים, דם, הבינו, הבינו את גודל הנס שעשה להם הקדוש ברוך הוא. ככה כותב המדרש, ורש"י הביא את זה כאן לפירוש הפסוק. אז אנחנו רואים במדרש שהניסים שנעשו בנחל ארנון הם באותה דרגה של ניסי יציאת מצרים של קריעת ים סוף. כי המדרש משווה זה לעומת זאת. כמו שיש מצווה לספר בניסי יציאת ים סוף, קריעת ים סוף, יציאת מצרים, כך יש מצווה לספר בניסי נחל ארנון. אם כן, נאמץ קודם כל את העיקרון. יש מצווה לדעת את הניסים שהשם עושה. יש מצווה לספר אותם. ונוכיח זאת מעוד כמה מקומות. בפתיחה למסכת שמחות, אחת מהמסכתות נקראת מסכת שמחות. זאת המסכת שעוסקת בענייני אבלות. אז לכן היא נקראת בצורה של סגי נאור מסכת שמחות. כתוב ככה, והי בחצי הלילה והשם יקה כל בכור בארץ מצרים, וכתיב כי לי כל בכור ביום הקותי כל בכור. זאת לא סתירה. אז מכת בכורות הייתה בלילה או ביום? כתוב ביום הקותי כל בכור. אמר רבי יוחנן, אף על פי שיקה אותם מכת מוות בחצי הלילה, הרי אתם זוכרים בחצות ולא כחצות, הייתה נפשם מפרפרת בהם עד הבוקר. משל לדיוט אומר, נתת פת לנער הודע לתימו. שוב אנחנו רואים שימוש באותו פתגם. אב הקדוש ברוך הוא אמר, מי מודיע לבניי במיטה המשנקת הזאת ששונאים איך מתים בה, אלא תשמור נפשותם עד הבוקר כדי שיראו בני ישראל בשונאיהם. ביור הדברים, אם באמת מתו בחצות, עכשיו בני ישראל לא רואים, יודעים, מאמינים, לא רואים, כי הם מנועים מלצאת בלילה עד הבוקר. משה הזהיר אותם, לא יצא איש מפתח ביתו עד בוקר, עסוקים בקורבן פסח, בשירים, בהלל, והודיה. אז הם לא יראו בעיניים, כי קברו אותם כל הלילה. ציווה הקדוש ברוך הוא את המלאך המוות שייתן להם מיטה כזאת לבכורות שלא מתים מיד. עוד 12 שעות עד מחר בבוקר, עד הצהריים, ימשיכו לפרפר. ובני ישראל עצו בבוקר, ואז פתאום הם רואים כל המצרים צעקות מכל בית, מגן דוד, עזרה ראשונה, אחיה, ולאט לאט המכוניות של החברה קדישה, הכל, רמקולים, תצא הלוויה של פלוני, זהו.
וכל עם ישראל רואים את הנקמה, כי הקדוש ברוך הוא הזהיר את פרעה בהתחלה. בני בכורי ישראל, אם אתה לא נותן לבכור שלי לצאת, אני אכה את הבכור שלך. ולכן אומר הספורנו שהמכה היחידה שהיא ניתנה עם התראה מוקדמת, אין עונשים אלא אם כן מזהירים, הייתה בכורות. לעומת הניסים האחרים, דן צפרדי הכנים, זה בא כתגובות על סרבנותו לתת להם לצאת. אבל זה היה כעונש. אם כן, אומר המדרש שוב, המסכת שמחות, לא מדרש כבר, שיש עניין לדעת, שוב אותו פתגם, נתת מתנה ממתק לתינוק, תודיע לאמו. והקדוש ברוך הוא רוצה שיראו את זה, וידעו את זה. ולכן, הלוויות היו באמת בבוקר, ביום הקוטי כל בחור. ונראה הוכחה נוספת. בתחילת פרשת יתרו כתוב, ויספר משה לחותנו את כל השעה השם לפרו. שואל הרבי בריסק, הרי כבר כתוב לפני כן, וישמע יתרו את כל אשר עשה השם אלוקים למשה, ולישראל עמו, כי הוציא השם את ישראל מצרים, ולכן הרי הוא הגיע. מה שמוע שמע הוא בא? הוא שמע את הכל, כתוב בתורה שהוא ידע. אז אם הוא ידע, ושמע משה מספר לו. רואים מכאן, טוען הרב מבריסק, שיש דין מיוחד לספר ניסים. יש חובה, יש מצווה מיוחדת לספר ניסים שקרו לך באופן אישי, שקראו לכלל ישראל באופן קיבוצי. ולכן משה מקיים את המצווה. כל דבר שכתוב בתורה זה מצווה. כל דבר שעשו אבותינו הקדושים זה מצווה. וזה התורה באה ללמד. משה רבנו קיים מצווה של סיפור ניסים שקראו לכלל ישראל. וזה הפירוש שהוא אומר בפסוק בתהילים. ויספרו מעשיו ברינה. דהיינו, יש מצווה לספר את הניסים. שירו לו, זמרו לו, שיחו בכל נפלאותיו. פסוק מתהילים שאנחנו אומרים אותו פסוקי דזמרה. צריכים לספר את הנפלאות. מה זה ניסים? כולכם יודעים. אלה ניסים גלויים. נפלאות, ניסים נסתרים. אם כן, אנחנו חוזרים בוקר, בוקר, על הידיעה החשובה הזאת, רבותיי. אדם צריך לספר את הניסים הנסתרים וכמובן גם את הניסים הגלויים. ולכן אנחנו רואים בתפילה לא פעם אחת, שלוש פעמים ביום, על ניסיך שבכל יום עמנו ועל נפלאותיך וטובותיך שבכל עת, ערב ובוקר וצהריים. ואז כמובן נשאל השואל, מה? היו לי היום ניסים? מה, היו לי אתמול נפלאות? מה התשובה? למדנו כולנו בשער הבחינה של חובת הלבבות, שאם בן אדם מסתכל בתפקוד של הגוף שלו, אילו פינו מלא שירה קיים, ולשוננו רינה כהמון גלב, לא יגמור לספור את הניסים שיש לו בכל יום. חלק קטן אנחנו מזכירים כל בוקר, זוקי קופים, מתיר אסורים, פוקח עברים. כל בוקר, נשמה שנתת בי. להבין ולחיות שזה שאתה קיים זה נס. זה שאתה הולך זה נס. כמה פעמים ביום אנחנו אומרים, חוץ מהפעם הראשונה בכל בוקר ובוקר, אם יסתם אחד מהם, ייפתח אחד מהם שאת קיים. אין סוף, בכל חידוש בעולם הרפואה, אנחנו עומדים פעורי פה עד כמה הגוף שלנו מתוחכם. עד כמה? כל בן אדם מקבל באופן טבעי שהוא הולך זקוף. ככה. והוא חושב שזה דבר מאוד מובן. נו, תראו כמה זמן לוקח לילד עד שהוא לומד ללכת. ומה הסוד? באוזן של בן אדם, בפנים, קוראים את זה האוזן התיכונה, אמצעית, יש מין פלס מים כזה.
כזה דבר שגורם לבן אדם להיות מאוזן. ואם שם יפתח אחד מהם, הוא יסתם אחד, בן אדם לא יכול ללכת. הוא נופל מיד. ואני ראיתי, לצערי, כאלה אנשים, תופסים אותם בצד ימין ובצד שמאל, הרגליים עובדות, אבל אין להם שיווי משקל. כי קרה מה שקרה שם. אין להם, אין יכול לעמוד לבד, רגע, נשאר הם נופלים. הלוא כל אחד מאיתנו יתבונן רגע. אתה מתכופף וקשור את הנעליים, אתה מתכופף להרים משהו, אתה מסתובב, אתה יודע שאתה משנה את כל שיווי המשקל של הגוף. שאנחנו עכשיו מתכופפים ולו רק לקשור את הנעל. אתם יודעים שבאדם היה צריך ליפול? קוראים לזה במכניקה האיזון, מרכז הכובד של הגוף. כשאתה מתכופף, מרכז הכובד נמצא קדימה, היית צריך ליפול. כמה שרירים, כמה עצבים הגוף מפעיל כדי למרות ההתכופפות שהרגליים יחזיקו אותך. וכך בכל דבר, זה הסביר חובת הלבבות. אז בן אדם באמת על ניסיך ועל נפלאותיך, שבכל לא ממנו. בן אדם אז מודה כל בוקר, ולא בוקר, שלוש פעמים ביום. כי בין לבין שמענו הרבה אזעקות. בין לבין שמענו הרבה סירנות של אמבולנסים. מה קרה? או, מה קרה? איש אחד נסתם לו, אחד מהם. ואחד נסתם לו. אז יש כאלה שעוד זוכים להגיע לבית חולים ועוד מצליחים לטפל, ויש לי כאלה כבר אחר את המועד. נסתם. אז כל פעם שבן אדם, רבותיי, שומע אמבולנס, התגובה האינסטינקטיבית צריכה להיות כפולה. לרחם כמובן על מי שלקחו אותו, ולשמוח כמובן שהוא עוד כאן ולא שם. נפוש, כל הזמן. זה תזכורת. זה תזכורת. ששומעים את הרמקולים, כל אחד הלב שלו צריך לבוא באותה מידה. רחמנות אולי על הבן אדם ההוא, רחמנות ודאי על המשפחה שלו, אבל בו זמנית שמחה. אך, ברוך השם, שאתה לא קראת לי לשם בינתיים. לא. זה ניסיך, וזה מצווה. אנחנו אומרים בתפילה, בפסוקי דזמרה של שבת, מספר תהילים, פרק למד ג' הנה אין השם אל יראיו למייחלים לחסדו. כולכם מכירים את הפסוק. להציל ממוות נפשם ולחיותם ברב. נפשנו חיכתה להשם עזרנו מגיננו. הרבה הרבה שנים הפסוק הזה מאוד קשה לי. מה פירוש? אין השם, השגחה פרטית. על מי? על ירא השם, לא על הרע. כי ירא השם יש להם השגחה עליונה. ויריך בזה הרבה הרמב"ן לפירושו בתורה. שומר רגלי חסידיו, שואל רמב"ן, רגע, ולא חסידיו? נכון, לא חסידיו זה משהו אחר. כמה שאדם יותר קרוב לקדוש ברוך הוא, הוא זוכה להשגחה אחרת לגמרי. טוב, אז מה השגחה מיוחדת? להציל ממוות נפשם. זה הפרס הגדול. אני רואה כל יום מיליונים של אנשים, הוא גם לא מתים. הם בהחלט לא יראי השם, הם לא בחסידה, הם אחד שומרים תורה ולא מצוות, גויים ואפיקורסים, הם גם. ועוד יותר קשה, ולחיותם ברב. שהם לא מתים ברב? נו, תגידו לי, אתם מכירים מישהו שמת ברב? אני לא מכיר. אני גם, לשמחתי, לא מכיר רב באדם שהוא חי ברב. ברוך השם, יש שפע בעולם. מי יש לו רב? כל יום אני רואה רק שקים של לחם זרוקים על המדרכות, על הגדרות, ברוך השם, עידן השפע. אז אנחנו כאן מודים לקדוש ברוך הוא שליראיו, לחסידיו, הוא מחיה אותם ברב. הרבה שנים לא הבנתי פשט. עד שאני חושב, שיגעתי לפשט אמיתי. אני חושב שהפשט בפסוק זה ככה. הנה אין השם על יראיו, להציל ממוות נפשם. הבן אדם הרגיל, שהוא קם בבוקר,
מסתכל לשון, וואי, או, טוב, בואו נעשה את הכוס קפה, וכבר אני צריך ללכת ולרות, ויש לו סדר יום, עמוס, וזהו, ככה זה. הנה נשם על ירעיו, להציל ממוות נפשו. מי שיראה השם אמיתי, לפני הכוס קפה, לפני מה צריך לעשות, אומרו, מודיע אני השם לפניך, שחזרת בנשמתי. וואי, אני קם. הצלת אותי ממוות, בלילה הייתי מת. אמרו חז"ל, שינה זה אחד משישים שבמיטה, הייתי מת. מי שמדבר אליי אני לא שומע, מי שגנוב לי את המכנסיים אני לא מרגיש, כלום. ופתאום החיית אותי. הנה אין השם, זה אתה. מי שיראה השם הוא רואה את המציאות אחרת לגמרי. להציל מוות נפשם. הוא ממש מודה לקדוש ברוך הוא. ואחרי זה הוא אומר, אלוקי נשמה שנתת בי תורה, אתה נפחת בי, ואחרי זה אתה מחזיר נשמות לבגרים מתים. הייתי מת. הוא רואה שהוא חי בנס. זה יראה השם. מי שלא יראה השם, תעזוב. לא, הוא דתי, הוא אומר את התפילה, כן, אתה בסדר. ואחרי זה הוא לא יודע מה הוא אמר באותו זמן וכאן ושם הוא שומע גם, גם אומר תפילה וגם חדשות וגם באמצע עונה לטלפון ובא. לא, הרי השם חי אחרת, חי אחרת. תראו, אם בן אדם פתאום היו יריעות, תראו, הוא נסע במכונית וזה על ידו נהרג וזה על ידו פצוע קשה והוא לא יודע, הוא יוצא, משש, הוא שלם. הוא לא שומע באותו זמן חדשות ולא טלו, הוא קוראים לזה בהלם. לפעמים הוא לוקה בהלם ואפילו הוא לא יכול ללכת. לפעמים הוא חי, אז אם הוא באדם מאמין, גומל, בורא עולם, איך זה מת, זה פצוע קשה, ואני במקרה כדור הדבר לי על עד האף שלי? זה כולם יודעים. אז רב, מי שלא יראה שמיים, הוא כל בקר יודע את זה. מחזיר נשמות עם גרים מתים. אתה עשית לי נס עכשיו בבוקר. נו. ואדם עושים לו נס צריך לרקוד. זה אני חושב הפירוש של הפסוק. וזה הפירוש של המילה יראה. כתוב בספרים, המילה יראה זה אותיות ראייה. הנה אין השם אל יראיו זה אל רואיו. הם רואים את אלוקים. הם רואים את אלוקים בכל דבר. אם היד עובדת, סימן שיש אלוקים בעולם. אומר איוב, מבשרי יחזה אלוקיי. אם לא, איך היא עובדת? איך היא עושה ככה? מה ככה? אם פתם אחד מהם או סתם אחד מהם ביד משותקת, זה לא זזה, כלום. כלום! ואדם עומד, והוא צועק ליד, נו, תעזור זה! תצעק לקיר. זה עד סתם אחד מהם, הוא נפטר. אז אם היא עובדת, הנה אין השם, אל יראה, הוא רואה. זה הפירוש של הפסוק, מה המשך? להציל מוות נפשם ולחיותם ברעב, הרי שאלתי. אף אחד לא אין לו רעב. שוב, היראה השם, הוא אומר, הנה, הקדוש ברוך הוא נותן לי לחם, אם לא הייתי מת. המשגיח, רב חסקל זיכרונו לברכה, היה חוזר ומדגיש. התפילה היחידה שאנחנו חייבים מהתורה זה ברכת המזון, כל השאר דרבנן. יש רק תפילה אחת נוראית, ברכת המזון. ומה אנחנו אומרים ברכת המזון? הוא נותן לחם לכל בשר, לא דגים ועוגות ומעדנים, לחם. הדבר הכי אלמנטרי, על זה אנחנו מודים לבורא עולם. לא, אם לא אתה, לא הייתי נוסע למלון, לנופש, לא היה לי פריג'ידר מלא. לחם לא היה לי. זה יראה השם אמיתי. הנה אין השם אל יראיו, להציל ממוות השם חיותם ברעב. הוא מרגיש שלמה אני אוכל? כי בורא עולם נתן לי לחם. זו דרגה גבוהה. דרגה באמונה. חיותם ברעב. ואל תשאלו, הרי יש לחם מסביב. שטויות. שטויות. יכול להיות לבן אדם כל הלחם שבעולם והוא לא יכול לאכול אותו. מי שלא מבין את זה, שיכנס לבית חולים ויראה. כמה אנשים מחוברים לאינפוזיות, הם לא יכולים את הלחם. וידוע מפורסם הסיפור.
ברוטשילד, זה סיפור אמיתי, שלא תהיה טעות. רוטשילד, שהעשיר של העולם, הוא אמר לא פעם, שהוא יודע שימות, מה נעשה, כולם מתים בסוף. אין אחד שייצל. דרכים שונות. אבל דבר אחד הוא בטוח, שמרעב הוא לא ימות אף פעם. כי אם בארץ הזאת לא יהיה לחם, תהיה בצורת, כלכלה גרועה, לוקח מטוס, נוסע מדינה אחרת, מה הבעיה? יש מטוס פרטי, יש תקציב, איזשהו מקום בכדור הארץ יהיה לחם. לכן מרעב הוא לא ימות אף פעם. כך הוא. והיא היום, ואדון רוטשילד נכנס לכספת. כספת שלו זה לא כספת כזו קטנה שיש לבן אדם או יש בבנק. גם בבנק יש דבר כזה, אבל השירים קוראים זה חדר כספות. זה חדר גדול שכולו משוריין בטון, ברזל. לכן הוא נכנס לצורך מן הצרכים, למקום שכל המסמכים העיקרים, יעלומים, כסף, הכל. והוא פתח את זה עם המפתח, אבל הדלת נטרקה. והמפתח נשאר בחוץ. ולאף אחד כמובן אין גישה לחדר הזה. אז לא היה טלפונים ופלאפונים. ואפילו אם היה, חדר כזה נמצא מחוץ לאזור קליטה. זה חדר אטום לחלוטין. הוא לא יודע מה יהיה. עבר יום, עבר יומיים. הבן אדם מרגיש שהוא הולך למות. הרעב נורא והיום. בחדר ההוא אין אוכל, אין משקה, אין כלום. ולא שום אפשרות להזיק עזרה. ואז בדקות האחרונות שלו, גם מתים לא היה. הוא לקח עם מחט, עם סיכה דם מבריד, והוא כתב על דף, שהוא הבן אדם שאמר שהוא לא ימות אף פעם מרעב, והנה עכשיו הוא מרגיש שבעוד כמה דקות הוא ימות מרעב, וכך היה. וכמובן אף אחד לא חיפש אותו, כי ידעו שרוטשילד נוסע לאן שנוסע, הולך לאן שהולך, פגישות, טיולים, מסחרים, עבודות, בלי לדבר לאף אחד. לא היה לו איזה מאבטח צמוד צריך להיות איתו. רק לקח בזמן עוד אדם שהייתה לו סמכות, שהיה לו מפתח להיכנס, היה צריך איזה מסמך מהחדר הזה, והוא מגיע לחדר, פתאום הוא מקבל שוק. הוא רואה שמפתח תקוע בחדר מבחוץ, מה זה אומר? הוא פתח את החדר ומצא את הבעל הבית, את הרוטשילד הגדול, מת מרעב. ולחיותם ברעב, גם את העשיר הכי גדול. הוא אמר מה שאמר ושילם מה ששילם. אז הנה, אין השם אלי רעב, זאת הרגשה סובייקטיבית. זה לא פסוק אובייקטיבי, זה סובייקטיבי. הירא השם האמיתי, הוא רואה את השם תמיד איתו. והוא רואה את השם איתו במצב קיצוני, אם לא הוא לא היה לו אוכל. אם לא הוא לא היה לו אוכל, בכל צורה שהיא, ואפשר לתת לזה עשרות פירושים ווריאציות. זה הפירוש. אז האדם הזה באמת רואה ניסיך ונפלותיך וחולה את ערב הבוקר. בספרי קדמונים כתוב שהמילה תורה היא באה מלשון הוראה. כי זה ספר שנועד ללמד את האדם איך ללכת, מלשון מורה דרך, איך ללכת. יש מדריך טיולים, מדריך תיירים. אדם נוסע לארץ מסוימת, קונה ספר. ושם מסבירים לו איפה המסעדות, איפה בתי חולים, איפה מוזיאונים, איך ללכת שם. אדם רוצה לטפס בערים, קונה מפה טופוגרפית. ושם מתואר איך הוא ילך על הסלע הזה, על המקום הזה, כאן מסוכן, כאן לא מסוכן, כאן יש בור. איך הולכים? אבל רבותיי, איך הולכים בעולם הזה? איך הולכים בעולם הזה? איך עוברים כאן את כל הקטע הזה? זה הספר. זה מדריך תיירים. אנחנו מגיעים כתיירים לעולם הזה, וצריכים לדעת איך עוברים אותו. ספר תורה זה מלשון לתור את הארץ.
איך בנם, זה כל התורה על רגל אחת. אם מישהו ישאל אתכם פעם, מה זאת התורה? מה העבודה הזאת לכם? התשובה היא מאוד קצרה. ספר מדריך תיירים, מדריך טיולים, איך עוברים מכאן לשם. זה הכל, איך עוברים מכאן לשם. בכל ספר תיירים תמצאו איזה דרכון, איזה ויזה, איזה שפה, איזה הכל הכל. איזה זרם יש שם, 120, 110, 220, כל הדברים. משתה צריך לעבור שם. זה הספר הזה. בספר מעלות התורה שכתב אחיו של רבינו הגר"א, רבי אברהם, אחיו של הגר"א, הוא כותב בשם הגר"א, כך: יכול להיות שבתורה יש רק 613 מצוות, כולכם יודעים תרי"ג מצוות. שאל הגר"א, זה יכול להיות כזה דבר? אז מה זה כל השאר שכתוב? כל התרי"ג מצוות, אולי 10% מהספר, אני חושב פחות. הוא לא כותב כמה. מה עם כל ה-90%? סיפורים כאלה, דברים כאלה, איך זה? וזה מובן לאור ההגדרה שלי. אם הספר כולו נועד להורות לנו איך עוברים מכאן לשם, מחדר לידה עד בית הקבורה, אז מה כל הסיפורים? ולכן אומר הגר"א דבר מדהים. אין מילה בתורה שזה לא מצווה. אין עוד בתורה שזה לא מצווה. והוא נותן את המשל לעץ. יש גזע, יש ענפים, יש שורשים, יש עלים, יש פירות. אבל כל זה עץ. כל זה עץ. כך גם כאן. כל דיבור של הקדוש ברוך הוא זה מצווה. אז אני שואל אתכם, אז איזה מצווה צריך ללמוד מהסיפור? כאן יש סיפור. ארנון, אמרו בוואדי, היה מערב, אלוקים הרג אותם, שלח את הבר, הוציא את הגופות, וראו ושרו את השירה, סיפור היסטורי יפה. אבל כבר כתב הזוהר הקדוש, טיפח רוחו של מי שחושב שהתורה זה ספר סיפורים, היסטורי, חס ושלום. כולה דברי אלוקים חיים, כולה. מה צריך ללמוד מכאן? אחד הקורבנות שאנחנו מוצאים בתורה זה קורבן תודה. הקורבן הזה נועד לאדם שקרה לו איזה נס, להודות לקדוש ברוך הוא. עד כדי כך שאמרו חז"ל במדרש, לעתיד לבוא כל הקורבנות בטלים. אין חטאת, אין חטאת, אנשים לא חוטאים, אשם. חוץ מקורבן תודה. כל התפילות בטלות, ההודעה אינה בטלה. כלומר, כל קורבן בא לכפר על משהו. אפילו עולה בא לכפר על ערעור הלב. כולם צדיקים, אין מחשבות לא טובות. תודה, יישאר. והרמב״ם כתב בהלכות ברכות ככה. פרק י'. ארבעה צריכים להודות. חולה שהתרפא, חבוש שיצא מבית האסורים. בית האסורים פירושו שאפשר לדון אותו למוות. לא בית האסורים רגיל. יורדי הים כשעלו, והולכי דרכים שהגיעו ליישוב. וצריכים להודות בפני 10 ושניים מהם חכמים, כיצד מודה וכיצד מברך, עומד ביניהם ומברך ברוך אתה השם, אלוקנו מלך העולם, הגומל לחייבים טובות שגמלה אני כל טוב. ברכה עם שם ומלכות. כלומר כל בן אדם שקרא לו נס הוא צריך לעשות ברכה עם שם ומלכות. ובמדרש אמרו עוד יותר מזה. רב לוי בשם רב חנינא אמר, על כל נשימה או נשימה שאדם נושם צריך לקלס לבורא. מה היא טעמה? כתוב בתהילים בפרק האחרון ואנחנו אומרים אותו כל בוקר. כל הנשמה תעלה אליה. כל הנשימה תעלה אליה. אפילו על דבר פעוט כזה שאנחנו נושמים, ומי יודע כמה פעמים בדקה בן אדם נושם. זה לא בחינם, תודה לקדוש ברוך הוא, על כל נשימה. כלומר, תופעות שאנחנו חיים איתן בשטף החיים, תפתח את העיניים ותדע לך שזה נס. ואני לא אפרט לכם כרגע, זמן קצר. איזה ניסים יש לבן אדם בכל נשימה? אם הייתם יודעים, רבותיי, מהו התהליך של נשימה אחת?
שבן אדם מכניס כך וכך אוויר לתוך הריאה. ואת זה כולכם יודעים הרי, שבסוף האוויר, יותר מדויק, החמצן שבו, מגיע לדם, וזה מחיה את הגוף. מהו התהליך המורכב ומסובך? שאותה מולקולה של חמצן, ששאבנו אותה מן האוויר, עוברת עד שהיא מגיעה לאחד מהתאים בגוף, ושם משמשת כחומר בעירה, הייתם נדהמים, מתעלפים, מרוב התחכום והסיבוך והמערכת שפועלת כדי שמולקולה אחת תגיע. מה עובר האוויר הזה? אז הייתם מבינים מה שאמרו חז"ל על כל נשימה ונשימה. כמה אדם צריך להודות לקדוש ברוך הוא על כל נשימה ונשימה, כל נשימה ונשימה, שזה עובד העסק, עובד העסק. וזה פשר חנוכה ופורים, שני אותם מועדים שתקנו חכמים. כתוב ברמב״ם הלכות חנוכה: מפני זה התקינו חכמים שבאותו הדור שהוא שמונת הימים האלה שתחילתם מליל 25 בכסלו, ימי שמחה והלל, ומדליקים בהם הנרות בערב על פתחי הבתים בכל לילה ולילה משמונת הימים, להראות ולגלות את הנס. מה שדיברנו, לכן כל מה שבאו חשמונאי ובית דינו והתקינו את ימי חנוכה זה להודות על נס. נחזור, נס שקורה צריך לפרסם אותו, להראות ולגלות הנס. זה פשר הנרות ששמים בחוץ, ולא כמו כל המצוות שעושים בפנים. לולב לא נוטלים בחוץ, מצה לא אוכלים, זה בחוץ. אומר הרמב״ם, להראות ולגלות הנס. וממשיך הרמב״ם בפרק רביעי, זה פרק שלישי מלכות חנוכה. בפרק רביעי מלכות חנוכה כותב הרמב״ם: מצוות נר חנוכה מצווה חביבה יד מאוד. הוא לא כתב איזה משום מצווה את ההגדרה הזאת. וצריך אדם להיזהר בה כדי להודיע הנס, ולהוסיף בשבח האל והודיה לו על הניסים שעשה. אפילו אין לו מה יאכל, אלא מדדקה, שואל ומוכר כסותו ולוקח שמן ונרות ומדליק. אם אין לבן אדם מה יאכל, הוא לא צריך למסור כסותו כדי לקנות תפילין. ואפילו לא מזוזה, הוא פטור. אדם חייב להוציא רק חומש, חמישית, 20% מהרכוש, לקיים מצוות עשה. דורייתא. וכאן זה לא דורייתא דרבנן. והוא חייב למכור את הבגד שלו. או לאסוף נדבות שלא נר חנוכה. ולמה? כי לפרסם נס זאת המצווה הכי גדולה שקיימת. ולכן בנרות חנוכה אנחנו אומרים על הניסים, ואין לנו רשות להשתמש בהם, לראותם בלבד. למה אין רשות להשתמש? כי אז בן אדם מגיד לי שמה מדליקים נרות? שתהיה תאורה. זה בא להבליט שכל הנרות זה רק להזכיר את הנס. וזאת הסיבה גם של ניסי פורים. במסכת נידה למד א' כתוב ככה: דרש רב יוסף מאי דכתיב, עודך השם כי ענפת בי, ישוב אפך ותנחמני. במה כתוב מדבר? שני בני אדם שיצאו לסחורה, נוסעים לאיזה יריד לעשות הרבה כסף, פתאום מסכן, ישב לו קוץ לאחד מהם וצריך טיפול רפואי, ועוד חצי שעה אמרה מטוס ממרא, כל הביזנס הגדול שהוא התכונן לו שנה שלמה הלך. התחיל מחרף ומגדף, איזה מאזל רע לו, איך לא הולך לו, הוא מפסיד את עסקת חייו. לימים שמע שטבע ספינתו של חברו בים, התחיל מודה ומשבח, לכך נאמר ישוב אפך ותנחמני. והיינו דאמר רבי אלעזר מאי דכתיב, עושה נפלאות לבדו וברוך שם כבודו לעולם, אפילו בעל הנס אינו מכיר בניסו. לכן לכל אחד מאיתנו נעשים ניסים, רק אנחנו לא יודעים.
מה היה צפוי לנו, ומה יכול לקרות לנו, ומה השם הציל אותנו. אני, הרבה פעמים שיש לי זמן, הייתי עוקב אחרי דברים. כמעט בכל מטוס, אם תקראו רפורטרים, שימרי והתרסק, יש סיפור שאחד הגיע והגיע 5 דקות ואמרו לו הדלתות ננעלו ואתה לא יכול לעלות, ועמד וצרח והלך למנהל וטלפן, זהו. אחרי כמה שעות הוא שמע מטוס התרסק, התחיל לרקוד, וכמובן גם להפך. פלוני הגיע למטוס ולא הזמין כרטיס ואין לו סיכויים, ואמרו לו חכה עוד דקה, טוב תעלה, צריכים לסגור את הדלתות, איש אחד לא הגיע, מקום אחד. והוא כמובן כולו הלל וקורן וזורח. אחרי כמה שעות אשתו שומעת שהמטוס נעלם אי שם באוקיינוס, והשמחה הפכה לתוגה. וככה זה כמעט בכל תאונה, תאמינו לי. מי שקרוב לדברים רואה זה. מה זה קורה? פלוני, הרכב שלו נתקע, והוא לא יודע למה, הוא היה שבוע בגרל, ופתאום הוא נעצר ותקוע, וכאן, אחרי כמה דקות הוא שומע בחדשות, קרתה תאונה, עוד 0.5 קילומטר, איזה מסעית, איבדה את הבלמים, עלתה על מכונית, הרגה אותה. הוא היה צריך להיות שם. אז אלוקים תקע לו קוץ במכונית. התקוע כאן. וקילל את הגרש ואת הצמיגים ואת מי לא. והנה, פתאום הוא מתחיל לשיר תשבחות, הקדוש ברוך הוא, הגומל לך עם טובות. זה דברים שאתה לא יודע. אבל המאמין יודע. הנה, הנה שמל יריו להציל מוות נפשו. הוא יודע מכמה מיטות משונות, הקדוש ברוך הוא הציל אותי. וטוב שאני לא יודע, אבל אני בטוח. זה חוזק האמונה. זה חוזק האמונה. ולכן בן אדם שיש לו אמונה בשם, הוא נמצא כמו נחום איש גמזו, שתמיד היה אומר גמזו לטובה. אין בעל הנס מכיר בניסו, אמרו חז"ל. ולכן אנחנו צריכים תמיד לחיות באותה הרגשה נפלאה של שיחו בכל נפלאה. צריך לפרסם ניסים. אחרי שהם קוראים, לא לפני. זה נושא אחר. וישתדל שהנס נמצא בזמן ההתרחשות, אסור לספר אותו. זה כתוב ברש"י, בסיפור עם כד השמן. אז זה לא המקום, זה נושא אחר. אבל נס שכבר נעשה וכבר נגמר והסתיים, צריכים לספר אותו ומצווה לספר אותו. בין זה נס שקרה לבן אדם פרטי, ואין להם שנקרא, מאמר, מאמר. זאת מציאות. וככה כותב החתם סופר הלכה למעשה. מי שרוצה, יסתכל בתורת משה, פרשת האזינו. הלכה למעשה, שבאדם צריך לספר את הניסים שקורים לו. ולא זו בלבד, הוא כותב החתם סופר, ולספרם לבניו אחריו. גם הם יבחנו ויכירו מעשה השם הגדול אשר יעשה עמהם. לספר לבנים, לספר לדורות. מה שהיה. את חסדי השם יתברך. שמכאן כל יסודות האמונה שבאים לבאדם. לספר לכם רק דוגמה. אין זמן להאריך, אני אספר לכם רק דוגמה אחת מהרבה דוגמאות והרבה סיפורים. אבא שלי, זכרונו לברכה, הוא שירת בצבא הפולני. כשפרצה מלחמת העולם השנייה, גייסו אותו לצבא. אבל המלחמה הייתה מאוד קצרה. 3 שבועות הגרמנים מחצו את כל הצבא הפולני, לא היה צבא יותר. לא, חזר הביתה. אבל כבר ידעו מה הולך לקרות. הנאצים כבר כבשו את כל פולניה. אז הוא אמר לאבא שלו, בוא נברח לרוסיה. אומרים שאפשר לברוח. והוא אמר לו, שהוא כבר בן אדם מבוגר, זקן, הוא ימות על המיטה, תעזוב אותי כאן, אתה בחור צעיר, תברח. ברח. אחרי 2 שבועות חזר, אמר לו, ברחתי, הגעתי לרוסיה, 2,000 רבבות יהודים בורחים, גם האנשים בגיל שלך. בוא, אני אעזור לך, נברח. אמר, לא. לא. טוב, הוא לא הסכים לעזוב את אבא שלו, נשאר איתו. עד שיום אחד, והוא הפולקים ימח שמם, ואספו את כל היהודים בעיירה הזאת למקווה, ושרפו אותם חיים. איך שהם חיים, שרפו אותם.
הוא ראה את הכל. הוא הצליח לנצל. ואז, אחרי כמה ימים ראה אותו איזה חבר, אמר לו, מה, אתך עוד לא שרפו? אני אלך ללשין עליך, לגסטאפו. טוב, ברח. ברח, הרי חלקו את פולניה, חצי לרוסיה, חצי לגרמניה. בא לגבול לעבור לרוסיה, תפסו את הגרמנים בגבול. ושמו אותו במעצר. בלילה הוא ועוד חובר עקרו את הסורג, הוא היה אדם חזק מאוד, עקרו את הסורגים, ברחו מחלות. הם שמעו את זה, הגרמנים, ירו אחריהם. החבר נפגע והוא הצליח לברוח. ככה באמצע הלילה הוא ברח. והוא חצה את הגבול, הגיע לצד השני, שזה גם פולין, אבל ששייכת לרוסים. מה הוא יעשה? זה אמצע הלילה. ירח מהיר, והקור בסביבות מינוס 20. מינוס 20, אם מישהו יודע מה זה. בפריזר אין מינוס 20. ויש לו בגדים, חולצה, בתא מעצר, אין לו פרווה, אין לו משהו. וזה ברור כשמש, אם הוא יישאר עד הבוקר, הוא מת. הוא קופה. אם מישהו מכם הרגיש פעם קור כזה, יודע מה זה. והוא ידע שאיזה כפר אחד שם, לא רחוק, יש להם משפחה, אז זה דודה, שקראו להם בלומנפלד. אבל עכשיו שתיים בלילה, איך הוא יודע איפה הם גרים? הוא אף פעם לא היה אצלם. הוא אף פעם לא היה בכפר הזה, הוא יודע שהם גרים כאן. אם הוא ידפוק באיזה דלת בשתיים בלילה לשאול איפה גרים בלומנפלד, הרוב הכפר זה גויים, בכל כפר גרו שניים שלושה יהודים, זה הכל. תמיד זה היה ככה. היהודים התפרנסו מהגויים. הם היו אנשים שיודעים חשבונות, מסחר, דברים, והגויים היו כולם עיקרים פשוטים. אז אם הוא ידפוק באיזה דלת, ישר יזיקו את המשטרה. ומה עושים לבן אדם באמצע הלילה שמסתובב ליד הגבול? או שהוא מרגל, או שהוא פושר. אף אחד לא מסתובב באמצע הלילה בגבולות. אז חבל על הזמן, זה כדור בראש, מה יסחבו אותו למעצר, זה מלחמה, זה לא צחוק. אז הייתה לו התלבטות איזה מוות יותר קל. מוות מכיפרון או מוות מכדור. זה היה ספק. פתאום מגיעה לדו איזה אישה אחת סקנה, ושאלת אותו בפולנית, מה אתה מחפש כאן? אז הוא אמר לה, אני מחפש משפחה בלומנפלד. היא תפסה אותו ביד, אמר לו בוא. ואבא שלי, זכרונו לברכה, היה הולך מהר, מהר מאוד, כל החיים שלו. מתי שהייתי הולך איתו, היה צריך לרוץ. הוא אומר לי, אתה יודע איך אני הולך מהר? היא רצה בשניים, אני רצתי אחריה. תפסה אותי ביד ועליתי בריצה. הזקנה הזאת. הביא אותי לאיזה דלת, אמרה לי, אתה רואה כאן? כאן גרה משפחת בלומנפלד. הכל היה שלג, כל הבתים, שלג כזה. טוב, רציתי להגיד לה תודה רבה. אני לא רואה אף אחד. אין זקנה, אין כלום. וזה חושך, עם ירח מואר, עם שלג לבן, שחור אתה רואה מקילומטר כתם שחור. אין אף אחד. כל החיים שלו, אבא שלי היה בטוח שזה היה לאהרון הנביא. הציל אותו. הוא דפק בדלת הזאת, באמת זה בלומנפלד, שמחו מאוד לקראתו, נתנו לו בגדים, קצת כסף, קצת אוכל, אמרו לו, תיעלם, אבל מיד. אם באור בוקר רואים אותך כאן, הורגים גם אותך וגם אותנו. שתף פעולה. ברך. וככה הוא שרד. שרד, התגלגל לסיביר, התגלגל לאוזבקיסטן, ובתשכנת, שם הוא פגש את אמא שלי בשנת 45, שם התחתנו וככה. שיחו בכל נפלאותיו. זה המצווה שבאדם שיספר לבנים ולנכדים. הניסים שנעשו בין לעם ישראל ככלל שלא ניתנים להיספר בכל קהילה ובכל תקופה בין לבין אדם בפרט כי זה יסוד של השגחה פרטית זה מה שלומדים מנחל ארנון כמו שאומר אח של הגר"א כל מקרה וכל סיפור וכל מילה בתורה אז ישיר ישראל זה התחלנו את השירה הזאת עלי באר פתאום הם שרו לבורא עולם, הנה הבאר, את מספרת לנו סיפור שלא ידענו, איך הקדוש ברוך הוא הציל אותנו. אנחנו ישנו על המיטות, ושם אלוקים קירב את הסלעים, ומחץ את כל השונאים, חיסל אותם.
הצליחו. ככה כל אחד מאיתנו. אני בטוח שכל אחד מכם, היה לו ודאי נס אחד. כל אחד מכם יודע ודאי, היה לו נס אחד לאבא שלו, לאמא שלו וכדומה. ואת זה הוא צריך לחיות, ואת זה הוא צריך לחוות, ועל זה הוא צריך לדעות לקדוש ברוך הוא, בכל יום וים, כמו שאומרים בתפילת נשמת, אילו פינו מלא שירה קיים. להודות ולהלל לבורא עולם שמשגיח עלינו ושומר עלינו בכל עת ובכל שעה.